תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים שי"ט שי"כ. אנחנו נמצאים בעמוד שי"ח בטור ב', לא מתי, שחזר ויצא משם האור המגיע אל הכתר. למדנו את האות הארוכה הזו והתחלנו את האות למתי, כך שעשינו איזושהי חזרה על כל בחינת הנקודות, הטעמים והנקודות בגלגלתה, שלאחריהם הם הבסיס ליציאת עולם הניקודים, שהם הבסיס ליציאה מתי ולא מתי, שאבא בא ומלא את הכלים הרקנים של גלגלתה. שאלנו שתי שאלות על התפשטות האורות הכלים בגלגלתה. למה נתהפך הסדר שבא פרצופיו ומלא את גלגלתה? למה נתהפך הסדר ממה שהיה בהתפשטות א'? שם בגלגלתה, כשבא האור, הוא התחיל לבוא במלכות מתחילה, דהיינו בכלי שנקרא הקודים במלכות דראש שהתפשטה מיני ובי. למה פה אנחנו אומרים שהאור בא לא למלכות אלא לכתר? שאלה שנייה, שאומר שבהתפשטות א' היו לנו מעין התחלקות ראויה של האורות בכלים. אור הכתר בא לכלי דה כתר, אור חוכמה בא לכלי דה חוכמה וכן הלאה. ופה אנחנו רואים שלא כך היה, אלא כל האורות כולם באו לכתר, לאחר מכן מה שהיה אפשר בא לחוכמה חוץ מאותו מה ששייך לכתר וכן הלאה. הייתה מעין ירידת האורות וירד כל אור למקומו. אמר שהבסיס להבנה של שתי השאלות האלה היא הידיעה שבמציאות הזאת הכלים קודמים לאורות. דהיינו, יש לנו כלים מוכנים מגלגלתה, ולאחר מכן באים האורות של אבא, ובאים וממלאים את הכלים הרקנים של גלגלתה. בעוד שקודם לכן לא הייתה לנו המציאות הזאת, אלא האורות והכלים באו כאחד. אומר שכר, אם כך, בהתחלה באו האורות לכלים הריקניים, אבל צריך לזכור שחוץ, זה לא כתוב, אלא כתוב שכל אלו הכלים הריקניים האמורים אצל פרצוף א', הם הכלים של התפשטות ב' הזה. אבל חוץ מזה יש להם כלים של התפשטות מיני ובי, הכלים שלהם עצמם. הכלים שלהם עצמם לא די בהם. יש גם את הכלים של המצב הקודם. בפעם הראשונה שהגיע האור, הוא בא על זיווג ד' ג'. ד' היא התלבשות וג' זה עוביות. ד' היא התלבשות, זה מהרשימה די התלבשות שנשארה מגלגלתה, וג' זה עוביות, זה מכיוון שרשימה די עוביות האחרונה הזדקחה. אחר מכן הוא אומר, לא מתי, מה קרה? למה פתאום לא מתי? הוא אומר שחזר ויצא משם האור, המגיע לכתר. היה אור של ד' ג', עם כל שאר האורות, כל שאר הרשימות שכלולות בדלת ג' שהגיע למדרגה, הגיע לכלי דה כתר. לאחר מכן היה ביטוש והוא הסתלק. אחרי הסתלקות מכתר התחיל להתפשט אור של ג' ב', ונשאלת פה שאלה שהרבש דן עליה ארוכות, מדוע שיהיה לנו עכשיו ג' ב'. ב' זה ברור, היה לי ג' דאוביות, היה ביטוש, הזדקחה ג' דאוביות, דינה לי ב' דאוביות. אבל למה ההתלבשות מסלקת? מה הבעיה בהתלבשות? רשימה ממה שהיה לי פעם. נאמר, אתמול לא אכלתי סטייק, שלשום אכלתי סטייק, אתמול לא אכלתי אוף, אני לא יכול לזכור מה שאכלתי שלשום? מראה לך מסך.
אני מסך דוריות, אני לא אלך עוד פעם למסעדה. יקר לי לאכול סטייק, עולה לי 100 שקל לאכול סטייק, אז אני לא אלך למסעדה. אני לא אלכול אוף, אוף עולה לי 50 שקלים, אני אוכל אוף. אבל בגלל זה אני צריך לא לזכור גם את הסטייק שאכלתי, אלא שצריכים לראות שההתלבשות היא תמיד נשואת עוביות. אין אפשרות שהתלבשות, שזיכרון של משהו, יהיה בלי איזשהו רצון שמחזיק אותו. ולכן כל זכר כזה, או כל מופשטות כזאת, חייבת להיות לה איזושהי תפיסה. ולכן היות והתפיסה שנשארה היא רק של בית דעוביות, היא לא יכולה להיות בהשוואה צורה לזכר כזה שהוא דל ידי התלבשות. ולכן אין מה שיחזיק אותו. ואם תשאלו איך יכול להיות שאדם כן זוכר דברים שהם דברים הרבה מעבר ליכולות שלו, זה אנשים עם פנטזיה לא הגיונית, לא רציונלית, ובאמת אנשים כאלה הם אנשים לא מציאותיים. זה טוב שיש לאדם שאיפה של זכר שהוא קצת גבוה בנקבה, כי הוא זכר, אבל אסור שזה יהיה יותר ממדרגה אחת. ברגע שזה שתי מדרגות, הוא כבר לא יכול להיות קשר. אז בואו נראה בפנים. אומר לא מעטי שחזר ויצא משם האור המגיע לכתר, כי נזדקר המסך של בחינה ד' לזכר לבחינה ג', בחינה ג' לזכר, דיינו ג' די התלבשות, והמסך זה בחינה ג' של הנקבה לבחינה ב'. אז מי ד' ג' לג' ב'. אבל מה החידוש פה? שהזכר לבחינת זכר והנקבה לבחינת נקבה. ועל זה אנחנו שואלים, מדוע זכר מזדקר לבחינת זכר ונקבה לנקבה? וקשה, הרי האור נשאר בקומת הנקבה. אם אתה אומר לי, למשל, איך נהיה לי ד' ג'? מאיפה בא ד' התלבשות? הוא בא מהנקבה של ד' דעוביות, מהאור שהיה לי בד' דעוביות. אז ממה צריך להישאר לג' דהתלבשות? ממה שהיה לג' דעוביות. למה הוא אומר לי שהג' דהתלבשות בא מד' דהתלבשות? ד' דהתלבשות זה בכלל איזשהו אור של הזכר, גבוה מאוד. אלא שהנקבה המדובר על כוח ההתגברות להחזיק את האור ולא על האור עצמו. אם כך, מדוע הסתלק דלת התלבשות? למה שדלת התלבשות בכלל הסתלק? והתשובה, שאולי יש לומר שצריך שתהיה השוואה בין הזכר לנקבה. בין השוואה בין דלת התלבשות לבין דעוביות. זאת אומרת שבהתלבשות אנחנו לא רואים הזדקחות. בהתלבשות אנחנו רואים הסתלקות. כמו שאור מסתלק, כך בהתלבשות אנחנו רואים הסתלקות. ויש לנו שאלה פרטית. מדוע אם כך ג' די התלבשות מסתלק לבד, אם האוביות לא הסתלקה? ועל זה אנחנו נדון בהמשך. ונסתלקו משום זה בית הקומות לזכר בנקבה דקטר, דיינו ד' ג', וזה אמרו שחזר ויצא משם האור המגיע לקטר, אם אין לי מסך. וד' ג' הפך להיות למסך של ג' ב'. אז כל מה שמתקבל במדרגה, זה יהיה רק ג' ב'. ועניין ההזדקרות הזה שקרה אל זכר בנקבה דקטר, הוא גם כן מטעם של הביטוש והקד אור מקיף ואור פנימי, כמו בהתפשטות א'. אז מה הסיבת הסתלקות? ביטוש. זה קל בפעם הראשונה שמתפשטת, כי זה כמו הטעמים. אבל בהמשך אנחנו נראה שגם ההתפשטויות הבאות הוא מסתלק בגלל ביטוש, וזה יהיה קשה, כי בנקודות לא היה ביטוש, ופה לכאורה באות כמו נקודות, אז למה הן מסתלקות? על זה גם נדון בהמשך.
הלאה. כתוב למעלה, התתרות אחרים היו נשארים בכתר. מתי? מסביר. כלומר, לאחר ההזדקרות של ד' ג', מד' ג' לג' ב', שנשאר בעוביות של הבחינה ב' ולא האורות עצמם, היות ואין מקצת נוהג ברוחניות, על כן יצא כל האור. מה אנחנו רוצים לציין? נשאר בו העוביות ולא האורות. האורות מסתלקים כולם, העוביות נשארת חלקית. מה? ומה שאמרנו פה אומר שנשאר בו העוביות של מבחינה ב' ואנחנו רוצים לציין ולא האורות. דיינו, אם יזכר במבחינה ג' דעוביות לב' דעוביות, אז הסתלקו האורות כולם, כל האורות שהיה בד' ג', הכל הסתלק, אבל העוביות לא הסתלקה בבת אחת עד שורש, אלא הסתלקה מג' לב'. בדומה למה שאמרנו בנקודות. למשל בנקודות, מה אמרנו? בציור של הנקודות אמרנו שכאשר התפשט עד הטבור האור בדלת, אחר כך הזדקח לג', הטבור, דהיינו הזדקחות האוביות, הייתה רק עד ג', הוא לא עלה עד הראש, אלא עד ג', אחר כך מג' לב' וכן הלאה. אבל האור שהיה בדלת הסתלק כולו, ובאור חדש של ג' של ד', ואז הטבור עלה עד ב', אבל כל האור שהיה בג' של ד' הסתלק. אותו דבר פה, כל האורות מסתלקים, רק האוביות שנשארה היא של ב'. אז אומר, התתרות אחרים היו נשארים בכתר, כלומר שנשאר בו האוביות של בחינה ב', שהזיווג היוצא על האוביות זו ממשיך קומת בינה, ובינה כוללת בתוכה קומת זירן פינו מלכות. דהיינו, כל העליון נושא בתוכו גם את התחתונים ממנו. אז אם נשאר בינה, שזה הוביות מבחינה ב', אז יש בבינה גם את הזירן פינו ואת המלכות, שהם נמוכים ממנו. כי הגדול כולל גם את הקטן. אם ישהו בגובה של 1.80 מטר ושתיים, אז הוא גם 1.70 מטר, וגם 1.60 מטר, וגם 1.50 מטר, וכן הלאה. אז לכן הבינה כוללת בתוכה גם את הבחינות היותר נמוכות לה, שהם זירן פינו מלכות. עברנו לעמוד שניות את. שהם חטאות. איך חטא? אז מסביר. ג' דית לפשוט, אחד. בינה, שזה ב', אחד. זירן פין, שש. ומלכות אחת. סך הכל תשע. מדוע לא ספר גם את הבית ואלף ושורש דית אפשר? אומר גם נשאר בחינה ג' אחרי שומר חטורות, גם נשאר בחינה ג' של הזכר דקטר. הרי שנשארו תטורות בכלי דקטר. אחר הזדקחות הבחינה של עצמה. אז היה צריך להסביר לנו למה תתורות. הרי אם באור חוכמה למדרגה ולא אור הכתר, במתי ולא מתי, אז אור חוכמה חסר אור הכתר. אז אם חסר אור הכתר בפרצוף אף שבא למלא את גלגלת, אז חסר אור הכתר, אז יש ממילא תשע אורות. אומר לא. אנחנו נסתכלים על זה כעשר אורות, כי דלת התלבשות אור הכתר שלנו. אז אם יסתלק לי דלת ג', אז הייתי מצפה שאין לי לא את דלת ולא את ג'. אז הוא אומר, למרות זאת יש תשע, איך הוא מונה אותם? ג' התלבשות אחד. אז כבר, כמו שד' התלבשות היה לבד, כאחד, עכשיו יש לי חוכמה במדרגה. איך מתבטא החוכמה במדרגה? כג' התלבשות. ובד' אוביות, זה גם אחד. מה עם בד' התלבשות? הוא נכלל בתוך הבד' אוביות, אז אני לא סופר אותו. כשיש את הזכר עם הנקבה, אני לא סופר את הזכר לבד. אבל כשיש לי ג' התלבשות, אז אני סופר אותו לבד. זירן פין יש לנו שש. ומלכות אחת, סך הכל תשע.
שהיה לנו ד' ג' והזדקח לג' ב', הוא אומר שבג' ב' יש תשע אורות. אנחנו שואלים איך בג' ב' יש תשע אורות. אז ג' ב' אומר שהוא מזדקח, שהוא מתפרט. כיצד? יש לנו ג' דהתלבשות אחד, ב' שכולל עוביות והתלבשות, יש לנו עוד אחד, זירנפין א' מתפרט לשש, ומלכות זה בינה, זה זירנפין וזה מלכות אחד, יחד תשע, שזה התשע הזה. יוצא שג' ב' יש לו תשע אורות, ג' ד' התלבשות, בינה, זירנפין ומלכות. זה החלוקה של תשע. זה מה שאומר שנשאר תשע אורות. חטא אורות, זה ברור חטא. למה חטא זה ברור? בינה אחד, זירנפין ומלכות זה שבע, יחד זה שמונה אורות. שמונה אורות, גם נשאר בחינה ג' של הזכר דקטר. אז גם אותו הוא סופר כאור. וזה החידוש פה. שגם ג' ד' התלבשות נספר, לכן יש תשע. כי היה לו קשה. למה יש תשע? אז הוא אומר לנו, גם ג' ד' התלבשות. לא באתי בכתר. כלי דקטר זה הכלי של טעמים דגלגלת, שנשאר במדרגה הריקני, ובא פרצופה ומלא את הכלי דקטר. עכשיו האור הסתלק, נשארו שם רשימות. שואל, איזה רשימות נשארו שם? תתורות. הלאה. לא עמדתי בכתר. מה זה לא עמדתי בכתר? דענו, הסתלק האורות מכתר. אז ממשיך כתר אל החוכמה, פנים בפנים את התתורות. כבר ידעת שהכלים האלו התפשטות ב' הם אותם הכלים הריקנים שנשארו אחר התפשטות א'. גם נתבהר לעיל בדברי הרב, סדר התאבות הכלים הללו שמתחילה נעשה מלכות משום שנתרוקנה מאורה בראשונה. מצד עשיית הכלים נעשה החלק של המלכות קודם בהסתלקות. ואחר כך שנתרוקן הכלי דזירנפין מאורו נעשה הכלי דזירנפין. אבל לא כלי גמור, אלא רק לאחר התפשטות המקיפים והסתלקותם. כי למדנו שלא די שמסתלק רק האור פנימי מהמדרגה, אלא אמרנו תנאי, חמישה פנימיים ובית מקיפים. אז פה מדבר באופן כללי, לא להתבלבל. ואחר כך כשנתרוקנו כלי בינה נעשה כלי דבינה. עוד כלי דזירן בינה היינו יכולים להבין, כלי דבינה בכלל לא נעשה בהסתלקות של גלגלת, אלא רק אחר כך בהתפשטות השנייה וכו'. ותם הדבר הוא, למה זה נעשה כך שנעשה קודם הכלי התחתון? אומר כי הכלים נעשו מאור האב הנשאר למטה שלא עלה ונסתלק עם האור ישר. נשאלת שאלה, מה הוא אומר? הוא אומר שכשנסתלק האור, למשל אם נראה את הציור הזה, כשנסתלק האור, אז אור האב עצמו לא נסתלק, דיינו הכלי, רק האור יסתלק. הוא נסתלק ועלה למעלה, אבל הכלי עצמו נשאר. איך קוראים לכלי? אור האב. שאלת שאלה, אם המסך דעוביות יזדקך, מדוע אור האב לא יסתלק? הרי מה זה היה אור האב? התפשטות של אור חוזר המלביש מלמעלה למטה. למה הוא לא יסתלק? תשובה, מה שיזדקך הוא היכולת להחזיק את האור. אבל את הכלי ניתן להחזיק גם מרשימות שעליהם לא היה צמצום. ככה אין סיבה שהכלים יסתלקו. דהיינו, זה שיש לי השתוקקות, יכולה להיות לי השתוקקות ואני יכול להחזיק את ההשתוקקות בלי להחזיק את האור בגין אותה השתוקקות. כמובן שההשתוקקות הזאת היא תהיה מורגשת כל זמן שאני יכול להעיר את הרשימה של ההשתוקקות הזאת. אבל לזכור שיש הבדל
יש גם כלים שיכולים לעמוד בפני עצמם בלי האורות המתלבשים בהם. מתי? אם היה לי פעם אור כזה והסתלק ממנו האור, עכשיו יכולה להיות להשתוקקות. אז הכלים של גלגלתה שנתרוקנו מאורותיהם נשארו ככלים, וזה שאור המסתלק, זה שהאוביות של המסך הזדקחה, זה לא אומר שאור האב הזדקח, שאור האב הסתלק. מי זה אור האב? הכלי. הכלי לא הסתלק, אלא רק היכולת לקבל את האור בכלי הזה. מאיפה הבלבול הגדול? שהכלי הזה יתפשט יחד עם האור. אז אנחנו מייחסים את תכונות האור, את התכונות של התלבשות האור, גם לכלי. אבל הכלי הוא לא, יש לו שתי תכונות. גם את התלבשות האור, שהוא נושא בחובו, כמו בבחינה א', שהאור והכלי בהם כאחד, אבל גם את התכונות העצמיות שלו. את התכונה העצמית שלו ככלי, דהיינו משתוקק, הוא לא איבד. משתוקק בעל מנת להשפיע, הוא לא איבד. רק את היכולת ליישם את ההשתוקקות הזאת הוא איבד. איך היה לו קודם והוא איבד? קודם זה המכוח העליון. היום כשצריך את הכוחות שלו עצמו, שהוא צריך להתמודד עם האור מקיף, הוא לא יכול. אז הוא הסתלק. הוא הסתלק מהאור פנימי. הוא לא הסתלק מזה שהוא משתוקק. זה שהוא משתוקק, הוא כבר משתוקק. הוא כבר התפשט מן ההווה ממעלה למטה. הכלי לא, לא מזדקח. לכן אומר, לא אמרתי בקטר ורולה, שהכלים האלה של התפשטות א' הם הכלים הרכנים, קראנו את זה, נכון? כן. כמו שכותב הרב לעיל, ועל כן נעשה כל כלי וכלי מסתלק האור מתוכו, מתוכה, כי אז נשאר אור רב למטה ונעשה כלי. יוצא, האור התפשט עם הכלי, האור הסתלק, נשאר הכלי. ואינך מוצא. שנסדרו הכלים מעת התאבותם, זה למעלה מזה. מתחילה מלכות. שמי זה מלכות? אם נסתכל על המדרגה, ונאמר למשל, בציור הזה, אז מה, אז המקום הזה שמחזד התמור שנקרא מלכות, החלק הזה של הכלי נתבה ראשונה. אם נסתכל פה, אז הרי הטעמים זה הכתר שנשאר בסוף ריקני. אבל כשהיה זיווג רק על ג' הנקודה הראשונה, בעצם האור שהסתלק ממנו אור פנימי, זה רק המקום הזה שנקרא מלכות. לאחר מכן, אם יעלה הטבור יותר למעלה, אז לכלי דקטר יתבע גם היסוד. או הזירה המפילים תרצו. כמובן שיש בזה גם פירוט. ולכלי דגימל נעשה המלכות שלו, וכן הלאה. יוצא שהטעמים בהסתלקות כל המדרגה, נעשה כל הכלי דקטר. אבל זה שנעשה קודם כל המלכות ככלי, זה אותו חלק המלכות שנמצא למשל בין טבור לבין הטבור החדש במקום החזה. המקום הזה. לכן אומר המלכות נעשתה הראשונה. זה לא המלכות הזאת. לא הוויוד המלכות. אלא המלכות של ההתפשטות מלמעלה למטה. שנסדרו הכלים מעט התאבותם זה למעלה מזה. יש הבדל בין התפשטות האור עם הכלי לבין בין התאבות הכלים לבין התפשטות האורות לכלים. למדנו חוק. מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. כך למדנו. אז אם הכלים העליונים נגדלים תחילה, היינו מצפים שכלי דקטר יהיה ראשון. אומר לא. פה אומר לנו מלכות נהייתה ראשונה. נשאלת השאלה איך. הראשון הוא חוק. אפשר לעבור על החוק. אומר לא, החוק הזה נוגע למשהו אחר. נוגע לזה שכבר יש כלים, והאור והתפשט לתוך הכלים הללו. אבל פה, אנחנו מדברים כבר אחרי שהאור והכלי התפשטו יחד, ועכשיו אנחנו מדברים על הסתלקות אורות מכלים, לא על התלבשות אורות בכלים. אז החוק הוא הפוך. בהתפשטות האורות לכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. בהסתלקות האורות מהכלים, הכלים התחתונים מתגלים תחילה. ולכן אומר הנך מוצא שנסדרו הכלים מעת התאבותם, זה למעלה מזה. מתחילה מלכות,
ועליה זירנפין, ועליו בינה, עד כלי הכתר למעלה מכולם. ובזה תדע שגם כאן מתפשטות בית. עוד בטרם, שנתפשטו האורות, כבר מסודרים הכלים ועומדים ממעלה למטה. הכתר בראש כולם. אז כאן בהתפשטות בית, בהתפשטות, שוב חוזרים לחוק, שהכלים העליונים נגדלים תחילה. בשונה מהסתלקות גלגלתא, שהחוק הוא בהסתלקות האורות, הכלים התחתונים מתהווים תחילה. שימו לב שאני אומר מתהווים ולא מתגלים. גם לזה יש משמעות. אז הוא אומר, כבר מסודרים הכלים ועומדים ממעלה למטה. למה? כי יש לי כלים מוכנים. הכתר בראש כולם, ולבסוף מלכות. דיינו, כמו שיצאו בהתפשטות א', ולפי כך בית שנתפשטו האורות, ויצאו מהזיווג דקומת, כתר וחוכמה הנ"ל, שכל אלו 10 ספירות היה קומתן שווה, בקירוב לכתר. כנזכר לאל, מצאו להם מוכן ועומד הכלי דקתר המתאים להם. קצת קשה. מה קשה? למדנו שהכלי דקתר והחוכמה והבינה לא נעשו כלים בהסתלקות המדרגה. אלא מה נעשה הכלי? רק מלכות וזירנפין. והכלים דקתר חוכמה בינה לא היה בהם עדיין הסתלקות האורות הפנימיים והמקיפים. צריכים שתהיה הסתלקות, התהוות קודם, של 5 פנימיים ובית מקיפים. הבנו שרק בהתפשטות בית הם נעשו כלים. אז עוד יש לדבר מזה. נאמר רק באופן כללי, שמה שלמדנו שם שמתהווים כלים זה רק חלקים של כלים. ופה מדובר על כלים שלמים של הכתר שהוא התהווה. כשאומרים שהמלכות נעשתה ראשונה, זה לא מלכות שמדבר שזה הכלי שנעשה ראשון. שאומר שכלי נעשה ראשון זה רק חלק המלכות של כלי הכתר. אבל זה בסיס התשובה, אין מה להרחיב בזה כאן. והנה, בואו נעשה סדר. איפה אנחנו עומדים? אנחנו רוצים להסביר מהו שכשלא עומדתי בכתר, כשהסתלק האור מכתר, אז הכתר והחוכמה עומדים פנים בפנים. מי זה כתר וחוכמה? אותם כלים שנשארו רקנים מגלגלתא, הם עומדים עכשיו פנים בפנים. זה קל כל זה. אז הוא מסביר לנו את כל התהליך מה קרה, תוך כדי. הכלי זה כתר, כשמסתלק ממנו הדלת, אז הגימל הופך להיות החשוב אצלו. והגימל הרי עומד למטה, אז הוא מפנה פניו לחוכמה. והחוכמה עדיין יש לו שאיפה למעלה, אז הם עומדים פנים בפנים. והנה בית שלא אמרתי בכתר, שפרשו שנזדקך הבחינה ד' דזכר. דה כתר. והבחינה ג' דנוקבה דה כתר. כי היה להם ד' ג'. ולאיזה מדרגה הם הזדקחו? קחו לג' ב', שאז נזדלק קומת כתר דזכר. וקומת חוכמה דנקבה. דהיינו ד' ג'. הנה נמצא בזה שכל 10 ספירות הללו דזכר ונקבה של ד' ג', איבדו הקומת כתר שבהם. כי ד' התלבשות איננו כבר. ועשר ספירות דזכר נתמעטו לקומת חוכמה, ועשר ספירות דנקבה נתמעטו לקומת בינה. והנה הקומה הזו כבר אינו מיוחס כלל לכתר. דהיינו הכלי דכתר, הוא צריך לקבל ד' ג', אלא לכלי דחוכמה. ג' ב' משוייך לכלי דחוכמה ולא לכלי דכתר. ועל כן הכתר השפיע אותם אל הכלי דחוכמה כדברי הרב. זאת אומרת, זה היה אצלו גם קודם. מה זה עשה אצלו?
זה היה בטל בפני דלת ג', זאת אומרת שיש לו דלת התלבשות, בתוך הדלת התלבשות יש גם ג' התלבשות וב' התלבשות וא' התלבשות וכן הלאה, ובתוך הג' דאוביות יש את הב' דאוביות וא' דאוביות ושורש דאוביות. עכשיו כשאין לו דלת ג' ויש ג' ב', הוא אומר זה כבר לא שייך לי, את זה אני אתן כבר לתחתון, הוא יתעסק עם זה, זה העבודה שמתאימה לו. כשהעבודה הזאת נכללה בתוך העבודה הכללית שלי, אז היא הייתה בטלה. אבל עכשיו כשזה עובד בנפרד, נעביר לבן, הוא יעשה את זה. נעביר לג' ב', לחוכמה. אלא, שצריכים להבין, אתה אומר שנשארו ג' ב', איך הם עוברים? מה הטרנספר הזה? איך הם ממשיכים מהאורות מהכלי דקטר לכלי דחוכמה? הרי יש מרחק גדול מאוד בין הכלים, בין הכלי דקטר לכלי דחוכמה. כי הכלי דקטר הוא בעוביות, זה מבחינה ד', והכלי דחוכמה הוא בעוביות מבחינה ג'. למה הוא אומר בעוביות מבחינה ד'? איזה עוביות אמרנו שיש לה כתר? כי הכלי דקטר הוא בעוביות מבחינה ד'. וקשה, מה זה בעוביות מבחינה ד'? הרי הכלי דקטר אמרנו הוא ג' ב' ולא ד'. ואומר הרבש שיש לומר דלת התלבשות. ואם היינו רוצים לדחוק את הכתוב, היינו יכולים לומר שהוא בא מהעוביות של בחינה דלת. כי אם אני מדבר רק על הכלי דקטר, שאם מדובר על הכלי של הטעמים, אזי העוביות שהייתה בגלגלתה היא דלת, שמשם בא הכלי, ושל הנקודה הראשונה שהיא הכלי של חוכמה ג' זה עוביות וכו'. לכן הכלי דחוכמה הוא בעוביות מבחינה ג' ובנודע ששינוי יצורה המופריד ומרחיקי רוחנים, ואם ככה איך נוגעים זה בזה שיוכלו להשפיע זה לזה. איך כלי שבא מהטעמים שהוא כתר שהוא של ד' ישפיע לכלי של חוכמה? איזה קשר יש ביניהם? ואין לטעות ולומר שהכלי דכתר יזדקך לבחינה ג' ונעשה על כן שווה עם הכלי דחוכמה, כי נודע שאין שום הזדקרות נוהג בכלים כל עיקר. ומכאן שהוא אומר שאין שום הזדקרות נוהג בכלים, מכאן משמע שלא מדבר על עוביות המסך, ולכן אולי לא צריך לדחוק את הכתוב שהמדובר בדלת התלבשות, אלא מדובר על עוביות הכלי שנשאר מגלגלתה, והוא אכן דלת דעוביות. אז הוא אומר דלת דעוביות לא נזדקך. מה זאת אומרת דלת דעוביות לא נזדקך? הכלי שנקרא דלת דעוביות של גלגלתה לא נזדקך. מה נזדקך? היכולת לקבל את האור על מנת להשפיע, זה נזדקך. ולא הכלי עצמו. הכלי עצמו אין בו הזדקחות. כבר אמרנו שהכלי, אור האב, נשאר. אז עכשיו כשמדברים על הכלים הריקניים, על מי מדברים? על אותו כלי של ד'. אז קודם כל ייצבנו מה זה אומר ד' וג'. עכשיו הוא אומר, איך ד' ייתן לג'? דלת דובד וג' דובד זה שתי עולמות אחרים לגמרי. איך ייתנו אחד לשני? צריך משהו שמקשר ביניהם. על זה הוא אומר, בכל עניין הזדקרות המון, הבנו רק בהמסך שבכלים, ולא בכלים עצמם. מה זה המסך שבכלים? דיינו
היכולת לקבל את האור ועל מנת להשפיע, ולא בכלים עצמם שהם ההשתוקקות לקבל בעל מנת להשפיע. אמנם יש פה הרבה מאוד דיוקים בהבנה של היסודות, אבל אל תתבלבלו מהמהלך. מה המהלך שלנו כרגע? כל גלגלת הסתלק. אחרי שגלגלת הסתלק, גלגלת הסתלק, נשארו לנו כלים ריקנים. נשארו לנו כלים ריקנים. דלת. גימל. בית. א' שיתחלק. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אלה הכלים הריקנים שנשארו מגלגלת. הדלת הוא דלת, זה האוביות שלו. רק היכולת, המסך שעכשיו בא פרצוף אב, בא פרצוף אב, זה גלגלת. עכשיו בא פרצוף אב ועושה זיווג דעקה על ג' בית ומתפשט מנהו ועל ג' ב' וזה הוא נותן לו ג' ב'. יוצא שהכלי דקטר מקבל עכשיו מאב דלת ג' למה אני אומר ג' ב' דלת ג' מקבל דלת ג' הדלת מקבל דלת ג' מה ג' עושה זיווג דעקה? עושה זיווג דעקה פרצוף אב על ג' ב' מתפשט בג' ב' וזה הוא נותן לו ג' ב'. עכשיו הוא אומר שהכתר נותן לדלת את הג' ב'. פה אנחנו עומדים שהתפשט האור בכתר, שזה נקרא כתר חוכמה בינה חסד גבורה וכן הלאה. אז הוא אומר איך הכתר שהוא דלת נותן לג' שהוא חוכמה, אין ביניהם קשר, זה הוביות שונה לגמרי. זו השאלה. למה השאלה? כי הוא אמר שהכתר נותן תת אורות לבחינה ג'. שואל, מי זה התת אורות האלה? אומר, תת אורות זה הרשימות שנשארו, שהם נקראים ג' ב'. איך ספרנו שהם תת? ג' תתלבשות אחד ועוד שמונה אורות. אז רשימות הכוונה. אז הוא שואל, איך הוא מעביר אותם? איזה קשר יש בין ד' לג'? זו השאלה. ולכן זה שקראנו לזה דלת, אין פלא, כי מדובר על הכלי, הכלי לא מזדקר. לא מדובר על המסך, שאני צריך לקרוא לו ג' דעוביות. האור שהיה, העוביות המסך היא ג'. אומנם צריכים לזכור מה שביר הרב לעיל, דף שין דלת או תתוו, ובאור פנימי דף שין ה' דיבור המתחיל ואז הכלי הפך פניו. מה למדנו שם? שנדבר שם שבית שהאור מסתלק מהכלי, נמצא הכלי הופך פניו למטה. מה זאת אומרת הופך פניו? דיינו החשיבות. החשיבות שלו היא בבחינה יותר קטנה, כי ממנה הוא משפיע. איפה החשיבות שלו עכשיו? כשהיה לו דלת, החשיבות שלו היה בדלת. עכשיו, כשאין לכלי דקטר דלת, יש לו רק גימל, אז החשיבות שלו היא בגימל. למשל, כלי דמבחינה דלת הופך פניו, דלת שמשפיע מבחינה גימל שלו לתחתון. מבחינה דלת שלו הופכת להיות לא חשובה, כי לא משפיע ממנה. מתי? אחרי שיזדקר דלת גימל. זה נקרא שהכלי הופך פניו למטה ואחוריו למעלה. דיינו שהדלת אצלו נהיה אחוריים כמו. והגימל נהיה פנים. למה? כי הגימל עכשיו אצלו הוא חשוב. כי דלת אין לו. ונעשה הפנים של הכלי לאחור. ואחור לפנים. אין שם היטב הדבר בטעמו. והנה כאן. כאן הכוונה היא במצב שאנחנו עומדים, שהיה התפשטות
דלת ג' לכלי דקטר, ועכשיו הוא יזדקר בגלל הביטוש. זה המצב שבו אנחנו עומדים. והנה כאן אחר שנסתלק האור השייך לכלי דקטר, כי נזדקר מבחינה ד' זכר ובחינה ג' דנקבה. ונעשה הזיווג עכשיו על בחינה ג' דזכר ובחינה ג' דנקבה, שזו הנקודה הראשונה של בחינת אב, שעושה על ג' ב'. הנה אז הכלי דקטר הופך פניו למטה. מה זאת אומרת? שעכשיו הג' שלו, של הכתר, הוא הצד החשוב. ולא ד'. למה? כי ד' יזדקך, אז הוא כבר לא חשוב. אז הג' הופך להיות חשוב. כשהיה גם ד' וגם ג' וב' וא' והכל, אז ד' היה חשוב. ומג' ומטה היה אחוריים. אבל במצב שאין מסך על ד' ג', אז הג' שיש עליו מסך, הוא הופך להיות חשוב. אז הג' הופך להיות הפנים אצלו. הנה הכלי דקטר הופך פניו שהאוויר יותר גדול שבו. שכל הפנים והחשיבות שלו נעשית לבחינת גרוע ביותר. ואחור דהיינו הצד הזך שבו נעשה לחשוב ביותר. מי זה הצד הזך שבו? דהיינו גימל. ובזה תבין אשר הכלי דקטר, אחר שהפך אחוריו למעלה, נמצא משתווה עם הכלי דחוכמה. ובזה עונה על השאלה של למעלה. כיצד ייתכן שכלי דקטר ייתן אור לכלי דחוכמה? והרי מדרגות שונות. הוא אומר, כשבאמת כל אחד מהם יאיר מצד עצמו, אז באמת מדרגות שונות. אבל כאשר יש לו דלת, אבל הדלת הזה הוא לא חשוב, והוא יורד לבחינה ג', אז הוא כן משתווה לג'. והנה אתה כבר נתבטלה ממנה כל האוויות הזאת, מחמת הפיכת פניו למטה. ועל כן נבחן אתה בהשוואה צורה עם החוכמה. למשל, רואים את זה הרבה פעמים, שהמורה בכיתה בא ונכנס וכל הילדים בירה ממנו, כשהוא נכנס הם עומדים, פתאום הם נוסעים לטיול שנתי. בטיול השנתי הוא יושב איתם על הדשא, ואפילו משחק איתם כדורגל המורה, ומשחק איתם מחבואים, וקופץ איתם על הערים, מדלג איתם על הערים. מה קרה? כרגע הוא לא מורה, הוא ירד מלהיות מורה, עכשיו הוא חבר איתם בטיול. כמובן שעדיין הוא שונה מהם, אבל ניתה איזושהי השוואה ביניהם. למה? כי עכשיו מצב ההורה התבטל. עכשיו הוא יכול להיות יותר חבר, יכול יותר להשוות את המצורה בעניין הזה. ואם תשאלו, אבל תמיד יורך, גם הגיטרה יכול להיות חבר שלהם. אז אני אגיד לכם, תפסיקו להתעסק במשל, ולהיות כאלה אטומים. להביא משל, מי שלא מספיק לו המשל, שיזרוק אותו. וזה אמרו. ואז ממשיך הכתר אל החוכמה, פנים בפנים את התורות. כי רומז בזה? אשר הסתלקו אותו הכתר, הפך הכלי דקטר פניו למטה. ועל כן נמצא עומד עם הכלי דחוכמה, פנים בפנים. למה? כי הגימל של כתר עכשיו הוא הפנים שלו. כי אתה גם הפנים דקטר הוא הגימל ב'. דיינו אותו צד הזך, שהיה מקודם מבחינת האחור של הכתר, כל זמן שהיה לו דלת ג' לפני ההזדקרות, אז דלת ג' שלו היה הפנים. כי הכלי דקטר, אם מסתכל עליו, אז במצב שהיה בו אור, אז היה לו דלת ג' ג' ב' ב' א' א' שורש וכן הלאה, בערך, זה לא בדיוק ככה, מהג' ב' יש לו ב' נגיד, וא' ושורש. נהיה מדויקים. אז כל זה, זה מבחינת החור. וזה, זה פנים שלו. אבל אם הדלת ג' מזדקך, אז הפנים האלה כבר לא יהיו פנים. במצב של הזדקרות, אז לא יהיו לו דלת ג' וג' ב' יהיה הפנים. אצלו, ג' ב' הוא הפנים. וכל החור שלו יהיה ב', א', שורש. זה יהיה החור. אז ג' ב' הוא הפנים. במצב של הסתלקות מהמדרגה הראשונה מכתר, אז ג' ב' הופך להיות הפנים. אז הוא משווה צורתו, ג' ב' וג' ב', זה נקרא פנים. בפנים, כשמזדקך מהדלת ג'. השאלה הייתה, איך יכול להיות שדלת, שיש לו דלת ג', ישווה צורתו עם ג'.
שיש לו ג' ב', זה דברים שונים. הוא אומר, לא, מדובר אחרי הסתלקות. אחרי הסתלקות, כן אפשר, אפשר להשוואה. כי הג' ב' הפך להיות הפנים. למרות שהוא היה קודם, אחור. הוא נהיה חשוב עכשיו. זה אומר, כי אתה, גם הפנים דה כתר, הוא הבחינה ג' ב', דהיינו, אותו צד הזך שהיה מקודם, מבחינת האחור של הכתר. והוא ממש משווה עם הפנים דה חוכמה. ולכן הוא יכול להשפיע האור אל החוכמה. הוא משפיע אל החוכמה, אור הבינה, ג' דה התלבשות, וב' דה אוביות. להיותם בהשוואת צורה זה לזה. והוא הטעם דה קהל הנרב, להלן. כי כל נתינת האורות הוא לעולם בבחינת פנים בפנים. אם יש לך בבחינת אחוריים, אתה לא יכול לתת את האורות. זה צריך להיות לך חשוב, כשאתה נותן לתחתון, הנקודה שאתה צריך להתכנס בה, היא לאבד את הצד העליון שבך, ולהיות עם הצד התחתון, אז כל נתינת אורות הוא לעולם מבחינת פנים בפנים, זה חוק, ולכן, שאומר שנותן אורות מכלי דה כתר לכלי דה חוכמה, אז אנחנו רוצים לראות שזה יהיה פנים בפנים. עכשיו, זה לא בעיה, כי אם יזדקר ד' ג', אז כלי דה כתר הוא גם ג' ב', וזה הפנים שלו, אז יכול לתת פנים בפנים לחוכמה. ועניין לתת אורות, אלו שקיבלה חוכמה מהכתר, כבר נתבהר לעיל, שהם שארית האוביות שנשאר מזכר דה כתר אחרי הזדקרותו, שהיא מבחינה ג', ג' דה התלבשות. ומבחינת רשימות דה חוכמה דה התפשטות א', שהיה כלול בזכר דה כתר. כי הזכר דה כתר שהיה לו ד' התלבשות, יש בתוך זה גם ג' דה התלבשות וב' דה התלבשות. בכלל 200, מנה. וזה הוא אור אחד. גם קיבלה את שארית האוביות והנקבה דה כתר. שהוא מבחינה ב', דה קומת בינה. שבה כלולים ב' קומות. איזה? זירנפין ומלכות. שם יחד חטא אורות. ואם מבחינה ג' זה זכר עם בית אורות. זה החשבון שעשינו קודם. שהג' זה התלבשות, זה אור אחד, והבית זה אור אחד, והוא כולל בתורו גם את הזירה במלכות, שם עוד שבע אורות יחד. יש לנו 9 אורות. הוא רק מנה לנו פה את 9 שדיברנו על זה כבר קודם. הלאה. החוכמה הפכה פניה, אחר שקיבלה את התת אורות, הוא מהירה לבינה. היינו. הפיכת הפנים של הזכר דה חוכמה בלבד. פה, עכשיו אנחנו עוברים עוד שלב. היה לנו ד' ג', היה מתי בכתר, אחר כך הסתלק, לא מתי בכתר, מתי בחוכמה. מתי בחוכמה, ג' ב'. עכשיו הוא אומר, לא מתי, גם זה יזדקך, גם זה עלה, ג' ב'. מה נשאר לנו אחרי ג' ב'? מה נשאר אחרי ג' ב'? נשאר ב'. אז זו שאלה, למה? הרי למדנו שהתלבשות מזדקחת הגבוביות. התלבשות לא עובדת לבד. אין הזדקחות בהתלבשות. יש הסתלקות ההתלבשות. אז הוא אומר, הייתה פה הפיכת פנים של הזכר דה חוכמה, רק ג' דה התלבשות בלבד. ולא דה מבחינת הנקבה דה חוכמה. דהיינו, ב' לא הזדקחה. אז השאלה היא בעצם, הרי התלבשות לא מזדקחת, היא רק מסתלקת. והיא תמיד צריכה להיות נשואה על איזושהי אוביות. התלבשות לא עומדת לבד. השאלה היא, על איזה אוביות נסמכת הג' דה התלבשות הזאת שהזדקחה לבד. כי אף אחד פנים פירושו הזדקחו את האוביות, והסתלקו את האור משם. כי אז הכלי הופך פניו למטה. ועל כן, אחר שקיבלה החוכמה את התת אורות שלה מהכתר, זה היה בשלב שהיה לא מתי בכתר ומתי בחוכמה. שם זכר ונקבע דקלית החוכמה. הנה אז נזדקח המסר דה אוביות מבחינה ג' של הזכר. דהיינו ג' דה התלבשות. זה אוביות ג' של הזכר. נזדקח ג' דה התלבשות לבחינה אוביות של בחינה ב'. ונמצא הכלי דה זכר. רק הג' דה התלבשות מזדקח. הכלי דה זכר הופך פניו למטה. ואחוריו למעלה. רק הג' דה התלבשות מזדקח. למה? היות ונסמך על האוביות הכללית. שהרי מדובר בפרצופיו שהוא בחינה ג'. שפירושו, כי מתבטל החשיבות לבחינת גדלות אוביות שלו. ואז מושפע, השארית הזה דה זכר. דהיינו ב' דה התלבשות.
די חוכמה, אלא כלי דבינה. וזה המורה החוכמה הפכה פניה, אחר שקיבלה את התורות, ומהירה לבינה. דיינו, מה זה מהירה לבינה? בית התלבשות, עם בית דאופיות. דיינו, מבחינת הזכר של הכלי דבינה. אומנם, מבחינת הזכר דקלי דקטר, לא בירה רב לאיל שום מזדקרות. אלא שקייל אותו, יחד עם הנקבה דקטר, מזדקרות אחת. מי זה הזכר דקלי דקטר? אומר, דלת התלבשות. דלת התלבשות. מדוע, אפשר לזה כשאלה, מדוע דלת התלבשות לא יזדקך לבד, אלא יחד עם הזדקחות ג' דאוביות. וכאן ג' דהתלבשות מסתלק לבד ללא הזדקחות בדאוביות. כי פה אמרנו שג' דהתלבשות מזדקח לבד, ושם כשאמר שד' התלבשות מסתלק, אז יחד עם ג' דאוביות. אז גם שם היית אומר לי עוד מדרגה. היית אומר לי, דלת התלבשות יסתלק. נשאר לי ג' ג', אחר כך שיסתלק לי גם ג' דאוביות, נשאר לי ג' ב', ואחר כך ג' ד' התלבשות יסתלק. למה פתאום פה אתה מפריד את הג' ד' התלבשות ועושה הסתלקות לבד רק של ההתלבשות? זו השאלה. ברור. הוא אומר ככה, זו השאלה. יש לנו דלת ג', מי דלת ג' עובר לג' ב', מי ג' ב' עובר לב', לב' ב'. יוצא שהדלת התלבשות יזדקר וגם ג' יזדקר. אבל פה רק ג' יזדקר וב' נשאר אותו דבר. אומר למה? למה פה חילקת שג' התלבשות יזדקח לבד? למה פה ד' התלבשות לא יזדקח לבד? תעשה לי גם פה, שיהיה לי מד' ג' לג' ג' לג' ב' לב' ב'. אם יש לי את המעבר הזה, מג' ב' לב' ב', תעשה לי גם מעבר מד' ג' לג' ג'. למה זה אין לי וזה יש לי? תשובה, כי האוביות הכללית היא ג'. ותמיד צריך את הסתלקות ההתלבשות, אגב, אוביות שמחזיקה אותה. אין מה שיחזיק, אין דלת דאוביות שיחזיק פה את הדלת ההתלבשות. לכן מי שמחזיק את הדלת ההתלבשות זה ג' דאוביות. לכן היא מזדקחת. פה יש לנו את האוביות הכללית של המדרגה. בואו נראה זה בפנים. אמנם, בבחינה, מטעם, כי הזכר דקטר, אין בו מבחינת אוביות של המשכה כלום מצד המסך. מצד המסך אין דלת דאוביות, אלא רק מבחינת התלבשות, כן, רק דלת התלבשות. ובבחינת התלבשות מיחסו עצמו לבד אין עניין הזדקרות נוהג בו. למה? כי אין בו אוביות כלל בזכר, אלא שהוא נכלל ומתחבר עם האוביות של הנקבה, של ג' דאוביות. והרי כתבת לי קודם זכר לבד ונקבה לבד. הרי אמרת לי שזה בדרכים לבד. אומר לא, זה רק סוג של תפיסה בשכל שד' התלבשות יזדקח לג' התלבשות. זה רק לעשות סדר בדרך, אבל באמת תמיד ההתלבשות היא נשואה לאוביות. זה רק הסתלקות. לכן הוא אומר, אלא שהוא נכלל מתחבר עם האוביות של הנקבה. ולפיכך גם עניין הזדקחות בא יחד עם הזדקחות המסך של הנקבה. ועל כן קהל אותם הרב בהזדקחות אחת. לכן הסביר אותם הרב שדלת התלבשות מזדקח יחד עם ג' דאוביות. זה לא באמת שההזדקחות, שיש הזדקחות בהתלבשות. התלבשות אין, לא צריך הזדקחות, אין בה אוביות. היא פשוט מסתלקת. אבל היא הייתה נשואה לג' דאוביות. אבל הזכר זה כלי דחוכמה. שהוא בחינת הראשים הוא דור חוכמה, נשאר בהתפשטות א', כמו הדיבור הסמוך, שיש בו גם בחינת אוביות די המשכה. למה? כי יש ג' דאוביות במדרגה. להבדיל מד' דאוביות
שאין במדרגה, וקשה. שלפי זה גם בית התלבשות יכולה הייתה להזדכך לבד, ולא כך קורה. אלא שג' מסתמכת, ג' התלבשות מסתמכת על האווירה הכללית שג' דהוביות של המדרגה. בית התלבשות חייבת להסתמך על הנקבה של עצמה. לכן הבית התלבשות מזדככת עם הבית דהוביות. היא לא יכולה להסתמך על הג' דהוביות הכללית, כי זה לא האווירה של הבית התלבשות. זה לא הנקבה של הבית התלבשות. היא לא משמשת לה כנקבה. יוצא שהאווירה הכללית שיבוא את הכלית יכולה לשמש כנקבה. זה עניין מחודש. אז מה יזדקר בג' די התלבשות? לכאורה, אתה אומר לי שג' או כל התלבשות רק מסתלקת ולא מזדקחת. ואתה אומר לי עכשיו שג' ב' הסתלק, הזדקח לבית. אז אם ככה, רק הג' התלבשות הסתלק. אם רק הג' התלבשות הסתלק, אז זה לא הזדקחות. אז למה אתה אומר לי הזדקח? מג' בית לבית. מה הזדקח פה? התלבשות לא מזדקחת. אומר, האווירה הכללית של ג' הזדקחה. עכשיו, איבדתי את האווירה הכללית של ג'. האם האוויות של ג' הזדקחה? הכללית? לא. תזדקח לגמרי אחר כך. אבל כבר האווירה של ג' אין לי אותה כבר. כי עדיין לא הסתלקה לגמרי, כי נשאר לי מן הבית. אבל הבית של ג' כבר איבדתי את העצם של הג' ולכן האווירה הכללית שלי של ג' הסתלקה. זה ההמשכה שמסתלקת לי. ועל כן הכרח הוא שיזדקח בטרם שמזדקחת הנקבה. כי מידת הוויותו גדולה יותר שהרי מבחינה ג' לנקבה הוא בחינה ב'. הערה לבדה. כתוב למעלה. אז פה הסברנו די בעריכות. ותדעו לכם, זה עניין מאוד מאוד חשוב. יש פה איזושהי נקודה שיש אווירה שהיא העצם של כל מדרגה. כיתה ג' זה כיתה ג', זה אווירה של כיתה ג'. כיתה ב' זה אווירה של כיתה ב'. מה, בכיתה ב' פתאום עשו דבר יוצא דופן, עשו דבר גדול, דבר קטן, הלכו לשחק במחבואים כמו בגן. אפשר לעשות זה בכיתה ב'. אבל השאלה מה האווירה? ואת האווירה הכללית של המדרגה היא של ג'. וזה יזדקח עכשיו, כי העצם של ג' יזדקח. אבל יש לי ב', ב' של ג', זה לא ב' סתם, הבניין לא יסתלק, אבל האווירה של הבניין הזה יסתלקה כבר. כי העצם שלו הוא ג'. אז יש לי בית של ג' אין לי את העצם. הלאה, ירה לבדה, אבל אינה נותנת לה עדיין את הזין אורות. כלומר, שנותן רק אור אחד של הזכר דקלית דבינה. כי שעתו הגיעה אתה להזדקח, ונותן שארית שלא אלה בינה. אבל הנקבה עוד לא הגיעה שעתה להזדקח. תהיינו בית דהוביות, עדיין נשאר בית דהוביות. בית דהוביות, תלת דהוביות לא הזדקח. מה הזדקח? רק ג' די התלבשות. איך ג' התלבשות מזדקח? אמרנו שבהתלבשות אין הזדקרות, רק הסתלקות. כן? ולכן אומר שלא תתבלבל, רק אור אחד, רק ג' התלבשות עכשיו מסתלק, והיה לנו תתורות. אז למה נותנת עכשיו רק ג' בית היה תתורות? אז למה נותנת זין דורות? אבל הנקבה עוד לא הזדקחה, אבל כן אינה נותנת את עדיין את הזין אורות המיוחסים לנקבה דבינה. לא. ועל כן אינה נותנת עדיין אלא את הזין אורות המיוחסים לנקבה דבינה. כמו שנתבהר בדיבור הסמוך. זאת אומרת שלנקבה דבינה היא לא נותנת עדיין את הזין אורות. מה זה אומר? את זה אנחנו נלמד בשיעור הבא. יש בזה הרבה עריכות. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. אלו תת אורות עוברים מכתר לחוכמה? שאלה שנייה. מי הם הכלים
הרקנים שנשארו מגלגלת. שאלה שלישית. מהו החוק בעניין נתינת אורות ממדרגה למדרגה? וכיצד חוק זה פועל בין כתר לחוכמה? שאלה רביעית. האם יש הזדקרות בהתלבשות? הסבר, נמק והרחב. שאלה חמישית. מדוע ג' דה התלבשות מזדקך ללא הבד דהוביות בעוד ד' דה התלבשות אינו יכול להזדקך אלא רק עם הבד, אלא רק עם הג' דהוביות? רק אל תרשום מדוע ג' דהתלבשות מזדקך אלא מסתלק ללא הבד דהוביות, ועוד שג' דהוביות אינו יכול להסתלק עכשיו. כשהוא מכין את ההקלטה אתה יכול לשאול.